שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית האקטואליה שלנו, ואיתנו הפרופסור דן שפטן. שלום לך, בוקר טוב, ביום ההקלטה אנחנו מקליטים בבוקר, אז שלום לך. ואני הפעם רוצה לקחת אותך איך אני אכנה את זה, אנחנו עוסקים הרבה מאוד בשיח בינינו בדברים שקורים בחוץ. הפעם אני רוצה שנדבר ונראה את מבטך ומבעך הייחודי לגבי מה שקורה אצלנו בפנים. אציין ואומר שלפני שבועיים, שלושה בשיחה בינינו, ניחמתני, היית נביא נחמה. כשאני בכיתי לך על אויה, לאן אנחנו מתגלגלים בקרע הפנימי ובבלגן הפנימי, במאבקים הפנימיים, אמרת לי, אלעזר, תשמע, לא כל כך נורא, אני רואה את זה חיובית. אז אני אתחיל איתך עכשיו, דן. למה ראית את זה? במה אתה רואה את זה חיובית? תראה, אני מדבר על מגמות עמוקות, ופירקנו את העניין, אין טעם לחזור עליו, מגמות עמוקות בחברה הישראלית. היו לנו שתי קואליציות על בישראל, שמצד אחד היה המרכז-שמאל שניסה ליצור שותפות עם המפלגות הערביות, ומצד שני הימין שיצר שותפות עם החרדים והגורמים המשיחיים בצד הדתי. ואני חושב שהמבנה הזה היה מבנה שעיוות את המערכת הישראלית, משום שגם המפלגות הערביות מצד אחד וגם המפלגות החרדיות הם גורמים לא ציוניים, אנטי ציוניים ובלתי דמוקרטיים, ולכן התלות של כל אחד מן הגושים בגורמים לא ציוניים ולא דמוקרטיים, זה דבר שלא עשה טוב למערכת הישראלית. אמרתי אז, אני אחזור על זה בקיצור, כי היום אני רוצה להתמקד בנושא של המחאה, אמרתי אז שאני אופטימי במובן הזה, שכבר קרה שקואליציה אחת כזאת התפרקה, כי בעצם התברר לשמאל מרכז שהמפלגות הערביות אינן שותפות למשהו שיכול לבנות את המדינה היהודית, הן מתמקדות בהתרסה הלאומית הלאומנית נגד המדינה היהודית תוך הזדהות עם אויביה, ואין שם אפשרות לקואליציה רחבה. אפשר לדבר על אדם מאוד חריג, מאוד מיוחד ומאוד מעניין כמו מנסור עבאס, אבל לא על המפלגות הערביות כגוש, כתופעה, ואני מייחל לפירוק השותפות בין הגורמים הציוניים המרכזיים של הימין, לבין החרדים והגורמים המשיחיים בצד הדתי, משום שגם שם מדובר בגורמים שהם לא ציוניים או אנטי ציוניים ולא דמוקרטיים, במובן העמוק של המחויבות הערכית. ולפי דעתי זה קורה עכשיו, מכיוון שהאלקטורט של הליכוד לא יקבל את מה שקורה עכשיו בצעדים הרדיקליים שאליהם דוחפים גם החרדים וגם הגורמים המשיחיים הדתיים, ולכן לפי דעתי בסופו של דבר, כל המהלכים שאנחנו רואים עכשיו לנגד עינינו, יביאו את הגוש המרכזי הגדול, לפי דעתי משהו כמו 2/3 של הציבור הישראלי, שנמצא במרכז הבמה הפוליטית, שבקרבו אין בעצם ויכוחים גדולים על שאלות מהות, לא בתחום החברתי-כלכלי, לא בתחום הביטחוני-מדיני, יש מחלוקות קלות שאפשר להגיע לגביהן להסדרים, והייתי רוצה לראות את הגוש הזה מרכיב ממשלה שלא מחולקת בין ימין ושמאל כפי שהדברים מחולקים היום, אלא הגורמים המרכזיים מצד אחד וגורמי השוליים, המפלגות הערביות, החרדיות, המשיחיות, שנמצאות מחוץ ליכולת לכפות את המדיניות שלהם על הזרם המרכזי. שמע דן, מה שאתה אומר בעצם, אם ירדתי לסוף דעתך, שאתה רואה לנגד עיני רוחך, והלוואי ואתה תצדק, קואליציה ממורכזת, כלומר מגוש המרכז, ימין ושמאל, אנחנו עוברים יחד בגין האינטרסים המשותפים, ואתה אומר שההבדלים ביניהם הם לא מי יודע מה, אותם שוליים
הן מהכיוון, נקרא לזה, הערבי, הלא ציוני או האנטי-ציוני, והקבוצות החרדיות והמשיחיות, אתה אומר, הם יהיו בחוץ, ויש לנו קואליציה ציונית קשרה לכל דבר בעניין. זה מה שאמרת. אמת? הצעת. כן, אני חושב שאת דרכה של מדינת ישראל צריכה לעצב אותה קבוצה גדולה במרכז הבמה הפוליטית, כאשר לגיטימי בהחלט שהתקיימו גם גורמים רדיקליים שמייצגים קבוצות אחרות, בסדר? אבל הייתי רוצה שמשקלם בעיצוב דמותה של ישראל יהיה קטן ככל האפשר. בוא נלך הלאה, במסע שלך לגבי ההתבוננות המחאה שלנו כאן בישראל היום. אני גם במחאה, אני רואה בעיקר מרכיבים חיוביים, אם כי יש בכמה תחומים נושאים שצריך מאוד להיזהר בהם, אבל המגמה הכללית היא חיובית. אולי קודם לאפיין את המציאות הפוליטית שבה אנחנו נמצאים היום. יש היום שתי קבוצות שמנסות לקדם כוח אבסולוטי לאחד הכוחות במערכת הפוליטית. אותה קבוצה שתומכת במבנה המשפטי של 30 השנים האחרונות, מאז אהרן ברק כנשיא בית המשפט העליון, שזו הייתה בעצם השתלטות של המערכת המשפטית שהכתיבה את רצונה למערכת הפוליטית, ברמה שלפי דעתי נתנה משקל יתר למערכת המשפטית ומשקל חסר למערכת של נבחרי הציבור, והגישה הזאת היא די רדיקלית, והיום מה שהממשלה מנסה לעשות בבליץ החקיקה, זה להגיע לקוטב השני, שבו תהיה השלטה של המערכת המחוקקת והמבצעת על המערכת המשפטית, תוך גימוד כוחה מעבר למה שנראה בעיניי כראוי. ולפי דעתי, העימות הזה שכרגע נראה כבלתי ניתן להסדרה, יגיע בסופו של דבר להסדרה, בגלל ההקשר היותר רחב שעליו דיברתי קודם לכן. משום שבסופו של דבר יש אינטרס לשני הכוחות המרכזיים, ואני מדבר על אינטרס אלקטורלי, עזוב רגע את השאלות האידיאולוגיות, את האינטרס האלקטורלי. האלקטורט הישראלי נמצא במרכז הבמה הפוליטית, ואם מפלגה גדולה רוצה לשרוד ולהתפתח, היא צריכה לתת מענה לאלקטורט שנמצא במרכז הבמה הפוליטית, ולא רוצה להיגרר לא לכיוונים של שמאל עמוק או ימין עמוק, לא לניסיון של השלטת המערכת המשפטית על המערכת הנבחרת, ולא להשלטה של המערכת הנבחרת על המערכת המשפטית. אני חושב שבסופו של דבר לא תהיה ברירה, והם יגיעו ביניהם לצורה מסוימת של הסכמה. הדרך תהיה לא נעימה, לפעמים אפילו מכוערת, אבל אני חושב שמשיקולים אלקטורליים הם יאלצו להגיע לנקודה הזאת. אבל, וכאן אני רוצה להתחיל בשורה של דברים שבעיניי הם מאוד חיוביים, אם אני מסתכל על תמונת המקרו של החברה הישראלית. יש כאן שתי גישות רדיקליות, והן נאבקות ביניהם בשיניים ובציפורניים, אבל עדיין במסגרת כללי המשחק הדמוקרטיים. כל אחד מנצל את היתרון שיש לו, מנצלת כמובן הממשלה את היתרון שיש לה בכנסת לצורכי חקיקה, מנצלים מתנגדיה באחיזה החזקה שיש להם בדעת הקהל, ומתנהל כאן מאבק איתנים, אבל הוא מתנהל בכלים דמוקרטיים. עכשיו, בכלים דמוקרטיים תמיד יש גם ניסיון לדחוף את המעטפת, וללכת לכיוונים שיכולים להיות בלתי לגיטימיים בסופו של דבר, אבל בגדול, החברה הישראלית נתונה במאבק איתנים, שמתנהל בכלים דמוקרטיים. למה זה חיובי בעיניך? משום שאם מישהו אומר, אני מודאג מיכולתה של הדמוקרטיה לשרוד, ויש גם אנשים לפי דעתי היסטריים, שמדברים על כך שאנחנו בדרך הבלתי נמנעת לדיקטטורה, אז עצם העובדה שמאבק כל כך חשוב מתנהל בכלים דמוקרטיים, מעיד שהדמוקרטיה כשיטת מאבק
לא רק איננה יורדת מן הפרק, אלא היא ממלאת את תפקידה, זה תפקידו של מאבק דמוקרטי. עכשיו, דמוקרטיה זה לא דבר שנעשה בנימוס ובצורה נעימה, הוא נעשה בצורה שהיא לפעמים צורמת, לפעמים מכוערת, אבל המערכת נשארת דמוקרטית. אני חושב שזאת, אם אנחנו מדברים על השלב הנוכחי, כל אחד יסביר לי שעוד מעט הכל יידרדר, אבל אנחנו כבר עמוק בתוך מאבק איתנים, והמאבק מתנהל בתוך המסגרת הדמוקרטית. ואני רוצה לגבי המחאה שיש לי לגביה כל מיני דאגות שאני אפרט אותם בהמשך, קודם כל לדבר על העיקר, והעיקר הוא מאוד חיובי בשלושה תחומים. קודם כל, בעיניי בחברות המערביות השאננות, האויב הגדול של הדמוקרטיה היא חוסר האכפתיות, האדישות. אנשים שאדישים לגורל מדינתם. וזו סכנה נוראית שמתבטאת בהרבה מדינות דמוקרטיות באחוז הצבעה מאוד מאוד נמוך. במדינת ישראל אנחנו עדים עכשיו לגילויים מופלאים ונהדרים של אכפתיות עמוקה. אנשים רואים את גורל המדינה כעניין שנוגע להם אישית, מוכנים לצאת במאות אלפים לרחובות כדי להפגין, בלי קשר לשאלה אם אתה מסכים למה שהם רוצים או לא רוצים, עצם העובדה שהם מוכנים להיכנס לפעילות פוליטית לגיטימית באפיקים דמוקרטיים, והאכפתיות הזאת היא מרוממת לב ומחממת לב בצורה בלתי רגילה. אז זה דבר אחד מאוד מאוד חיובי. דבר שני, שגם הוא מאוד חיובי, זה האופי הלאומי של המחאה הזאת. כאן יוצאים אנשים למחאה בשם המדינה היהודית והדמוקרטית. הם לא אומרים כדי שהיא תהיה דמוקרטית, היא לא יכולה להיות יהודית. כי הם אומרים, אנחנו רוצים אותה גם יהודית כפי שהיא, וגם דמוקרטית כפי שאנחנו מודאגים שהיא לא תהיה. ולכן ים הדגלים הישראלים, מאז הקמת המדינה לא הייתה תופעה חברתית שהייתה כל כך, שהופיעה בצורה כל כך בולטת תחת ים של דגלים ישראלים, ודרך אגב, אין לי שום בעיה עם דגלים דרוזים, כי הדגל הדרוזי בהפגנה בחיפה איננו תחליף לדגל הישראלי, אלא הוא משתלב בדגל הישראלי. זה לא כמו הדגל הפלסטיני שמפלגות ערביות מביאות אותו כהתרסה נגד האופי היהודי של מדינת ישראל וכתמיכה באויבי ישראל ובטרור כמכשיר, שקוראים לו כל מיני שהידים, התנגדות, לא משנה, זה כרגע לא העניין. קודם כל, האופי הלאומי, לא מדובר כאן לא במחאה פוסט-לאומית, ולא במחאה פוסט-ציונית, אלא במחאה ציונית, לאומית, וזה גם כן מחמם לב, וגם כן מאוד מאוד חיובי. והנקודה השלישית, שגם היא חיובית בעיניי, זה חוסר הצורך של המחאה הלאומית הזאת, להביא את אותם ערבים שרוצים להתריס נגד המדינה. אתם לא רוצים להיות שותפים במאבק בתוך הפרמטרים היהודים והדמוקרטיים של מדינת ישראל? לא מספיק חשוב לכם העניין הדמוקרטי כדי שתשלימו עם האופי היהודי של המדינה? חבל. אם יש ערבים שמוכנים, אתם מוזמנים, אבל אם יש ערבים שבשבילם הדרך היחידה להיאבק על מה שהם קוראים דמוקרטיה, זה להביא לחורבן האופי הלאומי של מדינת ישראל, אז אם אתם לא רוצים לבוא, אל תבואו. אלה שלושה דברים בעיניי שהם מאוד מאוד חיוביים. ועכשיו, זה שני דברים שמדאיגים אותי. כן. אמרתי, כן. השלילה. שני דברים שמדאיגים אותי. האחד זה ההיסטריה
של חלק מהאנשים, שמדברים במונחים של הנה הדיקטטורה נושפת בעורפנו. אפשר להיות מאוד לא מרוצה, וגם אני לא מרוצה, מהניסיון של הממשלה הנוכחית להשליט את נבחרי הציבור על המערכת המשפטית ובעצם לעקר אותה, בלי להניח שאנחנו נמצאים בדרך לדיקטטורה ולשאול איך נתנהג אם כאן תהיה דיקטטורה. אני חושב שהאפשרות הזאת היא אפשרות הזויה. גם מי שרוצה להימנע מללכת בדרך מאוד לא רצויה, ואני שותף לעניין הזה, איננו צריך להביא בשלב הנוכחי חזיונות אפוקליפטיים, היסטריים של דיקטטורה במדינת ישראל. הרי עצם היקפה ואופייה של המחאה מוכיח שאין אופציה כזו. ולכן אנשים שמניחים שאם המערכת היא לא מושלמת בקוטב האחד, היא חייבת להיות קטסטרופלית באופק ההפוך, זה דבר, בקוטב, סליחה, לא באופק, בקוטב ההפוך, זו בעיניי גישה לא רצינית, ואני מצר עליה. היא לא איום, אבל היא דבר שלפי דעתי הוא מצער, ואני מקווה שאנשים יעסקו בסכנות אמיתיות, בפרספקטיבה שאיננה נזקקת להיסטריה. אני חושב שאז המאבק גם יהיה הרבה יותר יעיל, והיכולת לחזור לשותפות ולומר, אתם תוותרו על חלק גדול ממה שאתם רוצים, ואנחנו נוותר על חלק חשוב ממה שאנחנו רוצים, כדי להגיע להסכמות שכולנו נוכל לחיות איתם, זה בסופו של דבר הדבר החיובי למדינת ישראל, והיסטריה לא עוזרת למאבק הזה. והסעיף השני והאחרון? הסעיף השני והאחרון זה הסרבנות הקולקטיבית. אין לי בעיה עם קצין בצה"ל שאומר, אני אמנם קצין בצה"ל, אבל אני כרגע אזרח, אני קצין במילואים, אבל אני כרגע אזרח ואני רוצה למחות, וכל דבר שנראה לי כאזרח אני אמחה. יש לי בעיה כאשר מגייסים את היחידה הצבאית, ובשם היחידה הצבאית יוצאים למאבק פוליטי. עכשיו, אם היה מדובר באנשים שרוצים לעשות כאן הפיכה צבאית, הייתי מודאג. מכיוון שמדובר בעיקר באנשים שבעיניי לא מבינים היטב את הסכנה של גיוס היחידה הצבאית לצורך המאבק הפוליטי, מכיוון שמדובר כאן בעיקר בחוסר הבנה של משמעות הצעד הזה, זה לא מדאיג אותי ברמה של חרדה, זה מדאיג אותי ברמה שהייתי מעדיף שאנשים יבינו יותר טוב מדוע אסור לעשות מעשה כזה, בלי לפגוע במחאתם, בלי לציין את הרקע שנותן לגיטימיות למחאה שלהם. אכן לאנשים שתרמו יותר צריך להקשיב יותר, אין לי בעיה עם זה. יש לי בעיה כאשר מאיימים בסרבנות, אפילו אם לא מקיימים אותה, ומאיימים בסרבנות בשם יחידה צבאית, ומתארגנים על יסוד היחידות הצבאיות כדי להביע את המחאה. אבל כאמור, אני רואה בתופעות האלה לא דברים ממאירים שצריך לעקור אותם מן השורש, אלא טעויות שאפשר לתקן אותן בקלות, ולקיים מחאה שהיא ליבת המעשה הדמוקרטי, ואני רואה במחאה כפי שהיא מתקיימת היום תרומה חשובה לדמוקרטיה הישראלית. אני חושב שאפשר להימנע מטעויות ולהתמקד בדברים המאוד חיוביים שבהם פתחתי, וגם את הדגש אני רוצה להשאיר בם. שמע דן, תענוג גדול המסע בעקבותיך. אני מתייחס אליך כאל המסוע להנהרת הדברים, ולמען האמת,
להרגיע במידה לא מבוטלת את החרדות, החששות. שתי הערות קצרות, תגובה קצרה ואנחנו ניפרד. אחד, אתה הצבעת על הנטיות לאפוקליפסה אצל חלק מהבריות המסתובבות כאן, ואני מודיע לך, גם אני האפוקליפסיה, אבל אני נוטה אחר האפוקליפסה, וזה גם חלק מהפרנסה. ואני חושש שבלי אפוקליפסה, מה יהיה על הפרנסה שלנו, של כמה אנשים כמוני? טוב, אז זה הערה קצת מתבוננת במה שאמרת. והדבר השני, שמע, אני במקרה זה יותר מרחיק לכת כנראה ממך ביחס לשימוש ביחידות. אני מהשנייה הראשונה שהתחילו להופיע קבוצות של אנשים שהאיגוד שלהם זה היה הטאג. אני מהיחידה הזו, אני מהיחידה הזו, אני נחרדתי. אפוקליפסה זה דבר חשוב. למה? כי אמרתי לעצמי, היום באים אלה ואומרים, אני בא בשם היחידה הזו, זו לא משנה לאיזה יחידה. מחר יבוא משנהו ורעהו, אולי מאותה יחידה ויבוא בשם היחידה, ושניהם צריכים להיפגש בצבא, או בהפגנה, והנה יש לך את ההתנגשות שמכניסים את הצבא פנימה, ובעיניי זה דבר מפחיד ביותר. אחרון חביב, יש לי חבר, ונראה אם אתה מכיר את המשפט הזה, שאמר לי לפני אלו ימים, שמע, הכל טוב ויפה במה שמתרחש כרגע בהיבט אחד. שתי קבוצות, אחת לובשת גלימות ונאבקת על שלטונה, והשנייה ללא גלימות והיא נאבקת על שלטונה. אתה מכיר את זה? אני מכיר את זה, זה נכון, זה שתי קבוצות של פוליטיקאים שרוצים כוח. תראה, יש לי אגו מספיק גדול כדי לזהות את דברי החוכמה שלי גם כעבור שבועיים. כן, אבל אני רוצה להגיב בקיצור על דברים שאמרת קודם. קודם כל, נכון, עיתונאים נוטים אל העניין הדרמטי, לכן לא צריך לקחת עיתונאים יותר מדי ברצינות ברוב הגדול של המקרים. נקודה שנייה, ליהודים יש פגם גנטי עמוק, יהודי לא יכול להרגיש טוב אלא אם כן הוא מרגיש רע. ברגע שיהודי נכנס לדפרסיה, אז זה מרגיע אותו, בסדר, אז יש צורך לאנשים בעניין הזה, אני בהחלט מוכן לקבל את זה כאחד הפגמים הקשים של העם היהודי, אבל האמת, זה ממש לא מפחיד אותי. כל המערכת עכשיו לא גורמת לי לחרדה, היא גורמת לי לתחושה טובה בגלל התפקוד הטוב של הדמוקרטיה, ולדאגות בשוליים שהצגתי אותם פה, שאני מציע לקחת אותם בפרופורציה המתאימה. יש תופעות שמעוררות בי חרדה, הזכרנו אותם במפגשים קודמים, אני רק אציין מה בעיניי החרדה העיקרית, זה עליית הפרופורציה בציבור הישראלי של הגורמים הבלתי יצרניים החרדים, מכיוון שהמאפיין של החברה החרדית, אם הוא יאפיין את החברה הישראלית, זה סכנה לקיומו של העם היהודי בטווח הארוך. בוא נמקד את הסכנות האפוקליפטיות במקום שבו הן באמת נמצאות. הפרופסור דן שפטן, כמו תמיד, מורי ורבי וחבר, תודה רבה לך, חן על הערותיך באלף ובעין. ואתם גבירותיי ורבותיי, אני מודה לכם שהייתם עמנו, איתנו, ואני מקווה שנהנתם, עקבתם אחרי המסע של הפרופסור דן שפטן. תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות.